מפלצת ירוקה. אתם רואים את ההוג הזה, נכון? מפלצת ירוקה. עכשיו, אתם לא צריכים להיעלב בשביל ההוג שקוראים לו מפלצת ירוקה. גם שרק, כשקוראים לו מפלצת ירוקה, הוא לא באמת נעלב. כי הוא יודע מה הוא שווה. הוא יודע מבפנים, כמו ההוג הזה, איזה תכונות נהדרות יש לו. צמח שלא כדאי לעבוד איתו בכל מקרה, אבל אם בוחרים את המקרים הנכונים, זה אחד הצמחים הכי טובים שיש. זה צמח כיסוי, כהסתרה, גדר חיה, בלתי פורמלית, לא גזומה ולא קצוצה בצורות ולא במלבנים ולא בכל מיני צורות של לא יודע, חלזונות וחיפושיות וקיפודים והעיגולים ומרובעים. לא צריך גדר בלתי פורמלית בשטחים גדולים, בצידי שבילים, בצידי רחובות, בצידי כבישים. צמח שהוא ירוק כל השנה בשמש מלאה, והאתגר היחידי בהתמודדות מולו זה להצליח להתמודד עם קצב הצימוח שלו, כי זה צמח שקצב הצימוח שלו הוא כל כך מהיר שאנחנו לא מספיקים לנשום ולמצמץ, הוא כבר גדל בעוד איזה מטר. גדר חיה בלתי פורמלית, המפלצת הירוקה היפה הזאת, צריך לדאוג ולשמור על מרווחי שתילה תקינים. הגדר הזאת היא בעצם כל שתיל פה, ואני מניח שיש פה כמה שתילים של הגדר הזו, של ההוג, אני חושב שהם שתולים בצפיפות יותר מדי גבוהה. זה שתיל שאם שותלים אותו בשלושה וארבעה מטרים מרווחים, בסופו של דבר הוא מדביק אחד את השני. זה נכון שאנחנו רוצים לייצר תוצאה הרבה יותר מהירה, אז אפשר גם לרדת לשני מטרים מרווח שתילה בין שיח לשיח, ותאמינו לי, אחד יבלע את השני בסופו של דבר. שיח ירוק שמתאים לחצרות, אזורים גדולים, גם במרפסות. אם אנחנו רוצים לקבל הסתרה, איזה חסם רוח יפה, שיסתום לנו בעצם את כל המשאבי רוח ויעשה לנו מרפסת הרבה יותר נעימה בעצם ופחות עם רוחות, בעצם ממש לעשות איזה שובר רוח כזה, אז ההוג בהחלט, בהחלט, בהחלט יעמוד בתנאים האלה ויצליח בגגות עם רוחות, הוא מאוד מאוד חזק. מה שצריך לדאוג, כמה דברים שצריך באמת לדאוג ולשים לב אליהם, זה בגלל שהוא גדל מאוד מאוד מהר, הרבה פעמים כשאנחנו שותלים אותו באדניות, במיוחד באדניות, גם בחצרות, בגינות, הוא גדל מהר והוא לא מצליח להחזיק את הכובד שלו. בפרופורציה, הוא בעצם גדל הרבה יותר מהר ממה שהשורשים נקלטים. ואנחנו צריכים לעזור ולתמוך לו. לא צריך להגיע למצב כזה. מה שאנחנו עושים, תמיד בהתחלה גוזמים אותו, לא עם מגזמת. מורידים לו כמה ענפים כדי לשמור על פרופורציה, כדי לעבות את הגזע, וכדי שהוא ישריש יותר טוב באדמה. השיח הזה הוא נפלא, תורידו את הגובה שלו כל פעם שאתם מזהים שהוא ממש מתחיל לקבל איזה מפרס כזה ימינה ושמאלה, וכך הוא בעצם יקבל איזה מסר של להתחיל לחזק את השורשים, לעבות את הגזע, ואז הוא יצליח לתמוך את עצמו. אז הוג, הוג שהוא מפלצת ירוקה, חרוק, מכחיל, לא משנה מה, עושה את העבודה בצורה נהדרת, ירוקה, ג'מש מלאה, חסכן במים, עובד מצוין, הוא גם מסתדר יפה מאוד במשטרי השקיה רגילים של גינות, חצרות וכמובן אדניות ומרפסות, כל אזורי השתילה בארץ, צמח שהוא ירוק כל השנה, ולא, אין לו שום דבר מיוחד למעט היופי הירוק שלו, זה הייחודיות. ואמרנו בהתחלה, להשתמש בו במקרים נכונים זה הדבר הכי נכון שיש בעבורו. מפלצת ירוקה זה ממש דבר חיובי במקרה של ההוג, שימו לב. וממשיך, וממשיך, וממשיך. ביי.